את ההכנה, אני אומרת, כמו שמושיקו אומר, זה רעיון טוב. עדיף שיהיה מוכן ולא חפירה. שנדע מיקום, כיוון, הכל. וקלקר זה דבר, כן, יש כאן יש כמה הכנות כאלה. וזה יהיה מלא בקלקר, כדי שאחרי 120 אי אפשר לדעת מתי זה יהיה, באיזה שעה ביממה. ככה זה מוכן. לא יהיה בעיה, יהיה קבר מוכן. 5 סנטימטר לא צריך אפשר קלקר. לעשות, כן, אפשר לעשות את זה בכל שעה, אין לחץ, אין... וגם לא יהיה עיכוב מיותר. יראי שמיים לעולם יהודה ירא שמיים לעולם יהודה Tate, ich will sein, oh, ich will sein, Ayrai Shumai.